ועכשיו אנחנו צריכים להבין. אנחנו היום נמצאים שעם ישראל נותן קורבנות אדם. קורבנות האדם האלה נקראים חיילים. כי אחד הדברים שאנחנו אומרים, לפחות בחשיבה הקולקטיבית, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אז לא כוחך ולא עוצם ידך ולא יום העצמאות ולא המוזיאון בחיל האוויר ולא המוזיאון השריון ולא מוזיאון של שום חיל אחר. כשאתה ביזית את בורא עולם ואמרת שזה לא אתה וזה הרובה והתותח של אם ריקה והמטוס שלו, הם אלו שניצחו את המלחמות. אתה בגדת בבורך והפסדת את הגאולה. זה כבר קרה לך כמה פעמים. הסימנים היו מאוד ברורים, ואילו לא אהבתו וחמלתו של בורא עולם עלינו, לא היינו בכלל נמצאים פה כרגע. וגם היום שאנחנו בתוך התעתוע, בתוך ההולוגרמות, בתוך כל מה שסובב אותנו, אנחנו עדיין מאמינים בטנקים, ברובים, בתחמושת, בתותחים. אתם עדיין מאמינים בזה? הרי הם עצמם מספרים לכם החיילים שמלווים אותם דמויות, שאומרים להם פה תיכנסו ופה אל תיכנסו. אתם לא רוצים לראות את הניסים גם בבארי, גם בכל המקומות, דווקא בתוך כל החושך, הקדוש ברוך הוא הדליק את השמש, ולתת לאנשים, הוא יראה לך וילה, או בסיס צבאי שלם נשרפים, וסוכה מבד עם הקישוטים שלה, עומדת איתנה. אתה לא עיוור. אתה חסר תכלית שכלית. עיוור אמרנו, שומע, יודע, בורא עולם היה פה. אתה לא רואה? לא רואים את האישה שנכנסה לארון עם הרבי מלובביץ', עם ספר תניה, ורואה את האורות יוצאים לה מהאותיות? ואתם לא רואים שלא היה צבא שישמור ועזבו אנשים שהיה להם נשק? סיפורים שאני יכול, שהשם ייתן לנו לספר אותם ולהביא סיפורים מדהימים. איך ניצלו פה חיים? הניסים פזורים לאורך כל הדרך. עכשיו אומרים לך תתעורר. זה שלקח אותך ומחר אותך, זה קודם כל הראש והממשל שמתחתיו. אותו תעיף מחייך דבר ראשון, וכן, באמצע המלחמה. זה שהוא בוחר לך, לא מחליפים באמצע המלחמה? מה, אתם השתגעתם? שר הביטחון, ראש המוסד, ראש השבק, הוא זה שהורג לך את החיילים, אתם לא מבינים? הרי הוא היה בנופש כשקצצו לך את הראש, הורידו מצלמות, די, תתעוררו כבר. עכשיו תראו, אתם לא רוצים להתעורר. זאת אומרת, ומי ש... איך אני יודע שלא רוצים להתעורר? כי מי שהיה רוצה להתעורר, היה רוצה גם לעורר עוד אנשים. אז היה קם פה אפיק שידור, והייתם כולכם מתנדבים עם בנותיכם ואחיכם וסבתותיכם וחבריכם, והייתם תולשים אותם מהבית. אבל אתם נוח. נוח! נוח לי לא לעשות כלום, נוח לי לא לתרום, נוח לי, נוח לי. אז מה אתם רוצים? שתנצלו? בזכות מה? בואו נשאל אתכם את האמת, בזכות מה תנצלו? בזכות זה שישבתם בבית, או ראיתם שידור? את זה יהפוך לכם לרועץ, כי כל אלה שישבו בשידור הזה ולא עשו כלום, יגידו להם, יראו להם בסרט, יגידו להם, תראו, הוא אמר לכם לקום, להתנדב, לתרום, אף אחד לכם לא קם. אדוני, כנס לצד ההוא, אתה לא הולך להינצל. אתם צריכים להבין, הרי מה כל הרעיון של השידור הזה? מה הרעיון של השיגור? מה הרעיון של שנים לבוא, ולהגיד לכם להציל את עצמכם. אם אתם לא עוזרים, אתם לא עושים כלום, אז מה, מה אני מדבר בשיא הרצינות, אז מה, מה בעצם שווה כל התכלית הזאת של לצפות בשיעור? אתם רואים, בן אדם הוציא את הנשמה,
שעות מדבר איתכם, מביא לכם נתונים, שולח לכם את החומרים. מעטים. אז אמרנו, אני מבין, מעטים מול רבים. אתם מבינים מה זה מעטים מול רבים? המעט, זאת אומרת, הוא בחר בנו מעטים. מעטים מכל העולם כולו. אז זהו, זה הגיע הזמן להתעורר, כי אם לא תתעורר עכשיו, אין יותר הזדמנויות. מי שטרם מבין, אין יותר. הכל נגמר, כל מה שהכרתם, תם, נשלם ונגמר. מי שמצפה לדקה של שגרה, חי באמת בעולמות מופרכים. שגרה לא תהיה פה לעולם. בורא עולם החליט לקחת את הפיקוד מכל המפקדים העלובים האלה, שמכרו לכם במשך 75 שנה, על כוחי ועוצם ידי. אלה שהשכיחו לכם את בורא עולם, אלה שהסתירו לכם את בורא עולם. אתם לא מבינים שיש פה כוח עצום ונורא שנמצא לא מעבר לים, לא בשמיים. לא. הייתה אישה בשם רחב. אחת הנשים היפות ביותר בעולם שהיו מאז שהומצא העולם. היא בעצם קיבלה את פרסומה על מילה אחת, על משפט אחד שהיא אמרה. היא באה למרגלים של יהושע והיא אומרת, אנחנו ידענו שהקדוש ברוך הוא נמצא בשמיים ממעל ובארץ מתחת. אז בשמיים התפעלו, מאיפה היא ידעה שהקדוש ברוך הוא נמצא גם בארץ וגם מתחת לארץ? הוא בעצם נמצא בכל מקום, זה מה שהיא אמרה. שעד אז לא חשבו, חשבו שיש השגחה מלמעלה והארץ מתנהלת. אז תדעו לכם שהבורא נמצא בכל מקום, אתה חייב להבין, חייבת להבין. שהכל זה הוא. וכל העולם הזה הוא בסך הכל הניסיון הגדול של כולנו להכיר אותו מקרוב, מתוך כל התעתוע, מתוך כל החושך. כי כתוב ככה במכה הזאת התשיעית, שלכל בני ישראל היה אור, לא לכל, לבני ישראל היה אור בכל מושבותיהם. זאת אומרת, אתה יכול עוד כמה פרקים אתה מגיע לזה. עכשיו התחלנו את ספר שמות. עכשיו מה זה שמות? אל תגיד שמות אלא שמות, ואל תגיד שמות אלא תוסיף את האות נון, זה הנשמות. 70 נפש ירדנו מצרימה. ירדנו בשביל לעלות משם את כל ניצוצות הקדושה שהתפזרו שם. ועם אותם ניצוצות אנחנו צריכים להאיר את העולם כולו. כי איך אמרנו בחנוכה? כשאתה נר אחד אתה מאיר כמה סנטימטר. כשאנחנו כולנו ביחד, כל אחד עם האור הקטן שלו, אנחנו קודם כל אור גדול, דבר שני אנחנו אור איתן. אז להסיר את החושך, אתה צריך קודם כל להאיר את האור הפנימי שלך או שלך. האור הפנימי שלך או שלך צריכים להיות מוארים בזה שקודם כל אתה מתחבר לנקודת החשמל, לנקודת הכוח שהיא בורא עולם. אם לא התחברתם אליה, אז אין לכם כוח של אור. ורק משם, כי האמת שהיא חותם הבורא, מארץ תצמח. אמת מארץ תצמח. ומה יקרה לצדק? משמיים נשקף. עכשיו תראו, אם לא הבנתם, אנחנו קוראים בפרשת ויחי דבר מאוד חשוב. הסיסמה לגאולה, פקוד יפקוד. זה השם קוד. לא מפקדים, האלוף בריל והאלוף גריל. ממש לא. אלה אלובי עולם. לא עשו כלום. הכל ניפוח של השקר והתשקורת. כולם שליחים של הממסד הצדיק יווני. זאת אומרת, כולם שליחים שכל התהילה שלהם הולבשה עליהם כחלק מ...
קרנות וקסנר.